בבית, ערב טוב לציפור היקר, השם ייתן לכם ברכה, הצלחה, ישועה, זכות התורה תגן עליכם, אמן כן יהי רצון. אנחנו בעזרת השם היום נדבר על שני נושאים מאוד מאוד חשובים, גם לפני יום הדין ראש שנה, אנחנו נדבר על נושאים מאוד מאוד, הרבה הרבה מוסר יהיה בשיעור היום, הרבה מאוד דברים חידושיים וסיפורים ומשלים, כדאי להיות קשובים, ומי שלא יתחזק מכל הדבר הזה אפשר לתלות תעודת סתום. חייב להתחזק, במיוחד בזמן הזה. אנחנו השתדלנו בעזרת השם להביא פה דברים שיחזקו את הציבור. אז צופים יקרים, אנחנו נתחיל בעזרת השם, קודם כל נגיד שהשיעור יהיה לעילוי נשמת נעמי בת גאולה, ונגיד גם שהשיעור יהיה לרפואת נעמי בת ניצה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אמן כן יהי רצון. בעזרת השם, מי שמעוניין, יכתוב את השם, בלי נדר יעבירו לנו ונגיד את השם שלו, נשמה, לרפואה, לכל מה שהוא רוצה, להצלחה, לזיווג, ואמן כן יהי רצון שזה יועיל. אז אנחנו בעזרת שמתחילים, תדברו במושבים ושימו חגורות, אנחנו ממריאים. מי שיודע, השחמט זה המשחק העתיק ביותר מהמשחקים המוכרים לנו כיום. זה המשחק העתיק ביותר. יש אומרים שהוא מצא בהודו, יש אומרים שהוא מצא בפרס. למה בפרס? כי הראיה לשם של המשחק הזה קוראים לו שחמט. בפרסית שחמט זה המלך מת. לכן יש אומרים שהוא מצא בפרסית. נמצאו אותו בפרס, ויש כאלה שאומרים ששלמה המלך, רם מכל האדם, יש לו נגיעה במשחק הזה. המשחק הזה כל כך חכם, שלשלמה המלך יש נגיעה במשחק הזה. אבל ההודים לוקחים את זה לעצמם, והם מספרים את הסיפור של המשחק הזה, ואומרים ממנו הומצא המשחק. תשמעו איך הומצא המשחק שחמט, ולמד יסוד גדול לחיים, וככה נתחיל את השיעור, וככה נתקדם בעזרת השם. הסיפור הנפוץ במשחק השחמט בהודו, זה שהיה מלך בשם שרם, קראו למלך, ומלך הודו רצה להזמין את זה שהמציא את המשחק, כי הוא התפעל מאוד ממנו מאוד, הוא התפעל מהמשחק הענק הזה והחכם הזה של השחמט. לממציא המשחק קראו סטה, קראו לממציא המשחק. המלך הזמין אותו, אמר לו, קרא לו, מגיע סטה, בגדים מרופטים, בגדים קרועים, והוא עני מרוד. ומי שנתנו לאכול והחייה אותו זה התלמידים והמעריצים שלו, שהוא ידעו שהמציא את המשחק. המלך שם אומר לסטה, תשמע, אני רוצה להביא לך מה שתבקש תקבל. הוא דיבב אותו, התחיל לדבר איתו, אמר לו, תקשיב, מה שתבקש תקבל, מה שאתה מבקש. הוא אמר לו, תשמע המלך, אני תן לי קצת זמן ואני אגיד לך מה אני רוצה. אמר לו, אין בעיה. אחרי כמה שעות חוזר סטה לשרם למלך, הוא אומר לו, תקשיב, מה שאני מבקש זה דבר פשוט. תיתן לי, שים לי גרגיר חיטה, יש 64 קוביות במשחק השחמט, משבצות מובעות. כל ריבוע, שים לי גרגיר חיטה. בריבוע הראשון, שים לי גרגיר חיטה אחד. בריבוע השני, שים לי 2 כפול. בריבוע השלישי, שים לי 4 כפול מ-2. בריבוע הרביעי, שים לי 8. בריבוע החמישי, שים לי 16, כל פעם כפול. זה מה שאני מבקש. המלך אמר, בוא'נה, זה מה שהוא רוצה, אני מבקש ממנו להיות, יכול להיות עשיר גדול, יכול לקבל מה הוא רוצה. את הבקשה הפשוטה הזאת הוא מבקש? אמר, טוב, אבל ביקשת, אני צריך לקיים. ואמר למעבדים, לעבדים שלו וכולם, תיתנו לסטה את מה שהוא ביקש. הלכו, הלך סטה, חוזר הביתה, והוא מחכה לקבל מה שהוא ביקש. יושב המלך, אוכל ארוחת צהריים ושואל את האנשים, את כל אלה שעושים את החישוב, כמה צריך לצאת, אמרו לו, נו מה קורה עם סטן, נתתם לו מה שהוא צריך? אמרו לו, תשמע המלך, עוד לא הספקנו לחשב את הכל. אמר, טוב. מגיע הערב, ארוחת ערב, אומר להם, מה קורה? נתתם לסטן מה שהוא ביקש, מה שהבטחתי לו? אמרו לו, תשמע המלך, תשמע, אנחנו לא מספיקים לחשב את מה שהוא ביקש. בבוקר באים אליו למלך ואומרים לו, תקשיב, בכל האסמים בהודו אין מספיק גרעיני חיטה שיספיקו לתת לסט את מה שהוא ביקש, כי המספר שיצא הוא יצא בעל 24 ספרות, והמספר הוא ככה, תוצאה הייתה 18 קווינטליונים, 446 קווינטליונים, 744 טריליונים, 73 ביליונים, 709 מיליונים, 551 אלפים, 616 גרעינים.
המספר הבעל 24 ספרות, הסתבר שהממציק ידע מה לבקש. בכל ההוצאות בעוד הוא להספיק ולבקש את מה הוא שיקש. למה? כי המלך לא ידע דבר אחד. שם הקצת זה הרבה. הקצת זה הרבה. חשב המלך, הוא ביקש קצת, מה זה גריר אחד שניים? אבל כשעושים את כל החישוב, יוצא מספר שאי אפשר לשלם אותו. למה? כי הקצת הוא הרבה. וזה היסוד. אדם שהולך בצורה עקבית, זה הרבה. אדם שמתחיל בצורה עקבית, זה הרבה. כשאדם רץ יותר מדי, הוא לא יצליח. אם אתה הולך לאט לאט, עוד קצת ועוד קצת, ככה תגיע למספר ענק, ככה תגיע לדברים גדולים. אנשים אין להם שכל, הם רוצים הכל מהר. בא מישהו אחד אומר, תשמע הרב, יש לנו בעיה, יש לי בעיה נפשית. אני יש לי בעיה, אני צריך לפתור את זה. שכול לי, בעיה במשפחה. מה אני צריך לעשות? אתה אומר, תשמע מה שאתה צריך לעשות זה. תבוא כל יום במשך שנה לשיעור אחד תורה. שעה אחת במשך שבוע. שעה אחת בשבוע, תבוא לשיעור תורה, תתחיל לבוא, שנה שלמה, והעניין יסתדר. כי התורה, מגנה ומצלה, יתגן ותן ברכה, ולאט לאט יתחזק. אבל מה אנשים עושים? עושים חישוב מהיר. רגע, רוצים הכל מהר. כמה זה שעה בשבוע? זה 4 שעות בחודש. זה 48 שעות בשנה. קשה לנו. 48 שעות זה יומיים. מה, נבוא יום אליהם לשיעור? אומרים לרב, תשמע הרב, אי אפשר. רוצים לבוא? תעשה לנו את זה מהר. תן לנו 2-3 לגמות הסיפור. הוא לא מבין, זה לא עובד ככה. אדם רוצה מהר, זה לא עובד. רוצה ב2-3 לגמות הסיפור. לא מתאים לי יומיים. יומיים בשנה לא מתאים לו. תן לי 2-3 פעם אחת, 2 לגמות העניין. זה כמו אדם שהולך לרופא ואומר, הרופא נותן לו כדור. אומר לו, שהדלקת תעבור כך 2 ביום. האדם הזה מה עושה? בולע את הכל. רוצה ביום אחד. מה יקרה? השם ירחם לאן יגיע. אי אפשר במהירות לסיים דברים. אי אפשר, צריך בצורה עקבית. צריך מאמץ. אדם שהוא מתאמץ, יצליח. כמה שעות הוא לא יצליח בכל העניינים. לא יצליח. אם אתה רוצה לגמות העניין בשנה, תאכל גם כמות של שנה. אתה יכול לאכול כמות של שנה של אוכל? לא. לכן אתה צריך לדעת המאמץ של האדם בעקביות, סליחה, זה מה שיצליח האדם. וככה מצליחים בחיים, וככה זה המסיפור הזה, אנחנו לומדים את זה. זה קצת, אולי זה גרגיר אחד שניים, אבל זה הרבה, זה מגיע בצורה בלתי רגילה. שאדם הולך בצורה עקבית, יצליח בחיים. וזה היסוד הזה. מי שיודע, רבי יהושע בן לוי אומר לנו בגמרא, בשעה שעלה משה למרום, מלאכי השרת באו לפני הקדוש ברוך הוא. משה בא להוריד את התורה, אמרו לו מלאכי השרת, אתה רוצה, מה לילוד אישה בינינו? אתה רוצה לתת לילוד אישה את התורה? תורה אצלנו אצל מלאכים, ואתה רוצה לתת לילוד אישה? איך אתה נתת תראו לילוד אישה? הוא לא מתאים לקבל את התורה. תשמעו, יסוד גדול. בא משה רבנו, אומר בעולם למשה רבנו, תענה להם תשובה. אמר להם, אני מפחד בעולם שישרפונו בהבל פיהם, חיים בקדושה ובתאורה. אין להם יצרה, הם ישרפו אותי ברגע אחד. אמר לו בעולם, תחזיק בכיסא כבודי, ענה להם תשובה. אמר משה רבנו, תגידו לי, למלאכים, יש לכם יצרה? יש לכם הורים, קבלת ברכת אמך? יש לכם יצרה? אתם רוצים מה? לקבל את התורה שאין לכם קנאה, אין לכם תאווה, אין לכם חמדה? איך אתם רוצים לקבל את התורה? ירדתם למצרים? עבדתם במצרים? איך אתם רוצים לקבל את התורה? נתן להם הרבה מאוד תירוצים. באמת המלאכים קיבלו את זה. האם יש לך אומר למשה רבנו, יש לכם יצרה ביניכם? ניסיונות ותאוות, יש לכם יצרה? אתם יכולים לעבוד עם ניסיונות ותאוות? אין לכם, אתם מלאכים. לכן, התורה צריכה להיות אצלנו. אמרו, מיד הודו המלאכים לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, השם אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ. מיד כל אחד ואחד נעשה אוהב למשה רבנו. נתן לו מתנה. אבל מה היסוד שלומדים פה? אלא יש פה דבר גדול. היה איזה אחד שמחר טלאים. שהיינו קטנים, היה דבר שנקרא לטס. מה זה לטס? לטס זה באשכנזית, אבל מה זה לטס? זה טלאי. מי שמכיר, כשהיינו צעירים, היינו קטנים לפני הרבה מאוד שנים, חלק אולי לא יודעים את זה, היו טלאים. אם היה לך קרע פה ביד, או קרע במכנסיים, לא הולכים כל מכנסיים חדשות כמו היום. שמים טלאי שמחסה את הקרע. זה, רואים כולם טלאים פה ופה ובברכיים. ככה אמא שלנו הייתה עושה, למה לא היה כמו אז? היום יש כל טוב, אז לא היה. כל מכנסיים שמרו עליו. היה איזה אחד שמכר את הטלאים האלה, והוא שמע שיש מקום בשם סביון,
ששם יש אנשים עשירים. הוא הלך למכור להם את הסחורה, את הטלאים, את הלטס הזה. חזר בלי כלום. אמרו, בוא נעלה, קמצנים אלה. לא רוצים לקנות לטס, טלאים, קמצנים. אמרו לו, אתה משוגע, השתגעת? האנשים האלה לא צריכים לטס, הם לא צריכים טלאים, הם קונים הכל חדש. לך לבני ברק, שם צריך את זה. שם לא הכל חדש, הרבה ילדים צריך באמת, איך אומרים, לחסוך. אז לכן צריכים שם את הטלאים, לך תמכור את הכל בבני ברק. שם צריכים את הטלאים, בסביון לא צריך. אמר משה רבנו לברי עולם, בואי עולם, מה זה כל הדברים האלה, רחום וחנון, המידות ערך הפיים, גדול חסד ואמת, מה זה המידות האלה? זה לטס, אתה מוכר לטס? אתה מוכר טלאים? למי אתה מוכר טלאים? למלאכים? יש להם קראים? הם צריכים את הטלאים האלה? אין להם שום בעיה. רחום וחנון, למי עושים וידוי? למי שעושה עבירות. המלאכים לא צריכים את זה. אתה רוצה לתת למחור את הטלאים שלך? אצלהם זה לא עובד. תרד למטה למטה אצלנו, צריכים את הטלאים כי אנחנו חוטאים. לכן תן לנו את התורה. וזו הטענה של משה רבנו הייתה. תבוא למטה יש קונים, למעלה לא צריך קונים, המלאכים לא צריכים קונים. כל הקראים שלהם, הם קונים בכל חדש, אין להם עבירות. פה למטה יש עבירות, פה למטה יש חטאים, יש עצרה. צריך תלטס את הטלאים שלך פה. לכן תרחום וחנון, את כל הוידועים, את כל הסליחות שאנחנו עושים באלול. מי צריך את זה, המלאכים או אנחנו? אנחנו. תמכור לנו פה את התורה, לא להם. התורה זה הטלאים. הרחום וחנון והסליחות זה הטלאים. למלאכים אין ארץ עיראק. לכן קור לנו את זה פה, ולכן זה הטענה, אנחנו נקנה את זה. וזה היסוד. אנחנו צריכים פה עכשיו, ברוך השם, אנחנו בזמן אלול. יש סליחות, יש רחמים, בעולם קרוב אלינו. צריך לבקש בעולם רחמים. ויש הזדמנות, פה הדברים האלה עובדים. שאתה עושה סליחות, שאתה מבקש מחילה, סליחה, עושה שבידוי, 13 מידות, פה זה פועל. זה ההזדמנות שלנו. אנחנו לא מלאכים. יש הרבה מתייאשים, אתה לא מלאך. מלאך למעלה לא חוטא. המלאכים ירדו פעם אחת מלמעלה למטה, ראינו פרשת בראשית, חטאו מיד. אנחנו אבל צריכים את הדברים האלה. לכן הדבר הזה עובד. בעולם יודע איפה אנחנו צריכים את זה פה. אחרי זה צריך את לא להתייאש לעולם. לבוא לסליחות, לבוא לפני אלול, ואז יקבל לנו, יגזור עלינו חיים טובים, בריאים ושלמים, ופרנסה והצלחה ובריאות לכולם. וזה היסוד, זיווג, כל מה שצריך. אז אתה צריך לדעת, לא להתייאש. השם יראו אותך בבוקר, יש לך הזדמנות לעשות תשובה. לא לוותר לעולם, זה מה שיצר רוצה ממנו. וזה הדבר הזה. אדם שמפעיל את החיבור בין מערכת ההכרה לבין הפעולות שלו, זה המבחן של האדם. הדרישה ממנו לחבר את מה שאתה מכיר, לחבר את ההכרה לפעולה. יש אדם שהוא יודע משהו, תחבר את הפעולה. הבנת משהו לא בסדר, תחבר את הפעולה. יש אנשים שהמערכת הזאת מנותקת אצלהם לגמרי. המערכת לחלוטין לא פעילה. כמו שמספרים, כמו שההכרה שלהם למעשים לא מחוברת, החלוטין זה הכל מנותק. מספר הרב קרלנשטיין זצ"ל, מספר סיפור, הוא אומר, איזה עולה חדש מרוסיה, שהוא הגיע לארץ והיה רעב. יום אחד בשבת, הוא נכנס לאיזה בית, בתוך איזה חצר. עולה על עץ תאנים ומתחיל לאכול תאנים בשבת. כותב תאנים ואוכל. יצא בשבת בבוקר אדם, משחרית, עטוב בטלית, ורואה אותו עולה על עץ, חצר לו שלו, ואוכל תאנים. אומר לו, תגיד, אתה לא מתבייש? שבת היום. אתה נכנס חצר לו שלך, גזלן? אתה עולה על עץ שאסור לעלות בשבת? אתה כותב תאנים שאסור לאכול בשבת, שאסור לכתוב בשבת? אתה אוכל תאנים שלא שלך, יא גזלן? הוא אומר לו, תגיד לי, אתה יודע שהתאנים האלה מלאים תולעים? מלאים תולעים, אתה שם אותם לרצפה, מגיעים אליך עד הבית. מלאים תולעים התאנים. ואתה אוכל חופשי? והאדם הזה אוכל את התאנה, אוכל את התאנה, אוכל את התאנה. אמרו לו, כתוב בתורה לא תגנוב, איך אתה גונב, איך אתה כותב בשבת, גונב מחצר לו שלך. איך אתה עושה את זה? והאדם הזה ממשיך לאכול, לאכול, לאכול את התאנים. פתאום האדם הזה שומע את הצעקות ואת את הקטילות של האדם הזה, והוא עוצם את העיניים ואומר לבורא עולם, בורא עולם, תראה מה זה. תראה מה זה. הוא אומר לו, העולה חדש בפסוט, הוא אומר לו, תשמע בורא עולם. הוא אומר לו, תראה מה זה ארץ ישראל. אדם אוכל מפירות הארץ, נמצא על אדמת הקודש, ובדרך גם שומע דברי תורה. ומשיך לאכול. יש אנשים מבחינתם, הדברי תורה, הכל טוב, אבל ההכרה לפעולות שונה. מה הוא צריך להבין? אולי זה מצחיק, אבל זה גם עצוב. כי מה הוא צריך להבין? שמעת את הדברים שהוא אומר לך? תקח את זה לעצמך לפעולה שלך, תפסיק לאכול. הוא ממשיך לאכול את התאנים. כי ההכרה, בין ההכרה לדבר שמותר או לא, ומה שהוא שומע,
לפעולות, מנותק אצלו לגמרי. אנחנו צריכים להיות ההפך. שההכרה לפעולות תהיה דומה בדיוק. שמעת משהו, שמעת שיעור תורה, שמעת איזה דרשה, שמעת מה מותר מעשו, שמעת הלכה. תיקח את זה לפעולות שלך. אל תמשיך באותה דרך. ככה עושים תשובה. ככה מתחזקים, מתקרבים לבורא עולם. כל פעם עוד קצת ועוד קצת, ככה מתחילים. אם ההכרה לפעולה נותקת, אתה בבעיה קשה. כי אז אתה לא יודע מה אתה טועה. אתה שומע דברי תורה, שומע כל דרשות, שומע הלכה ולא מקיים. זה גרוע ביותר. לכן, אתה צריך לעשות את זה. ההכרה לידיעה צריכה להיות חוברת. אני אספר לכם סיפור על אדם אחד שחזר, סיפור על איזה יהודי אחד שהיה בצבא. והוא חזר בתשובה והיה חבלן משטרה. תשמעו משהו מעניין שהוא מספר. הוא היה חבלן משטרה, ושאלו אותו פעם, מה גרם לך לחזור בתשובה? תשמעו מה הוא ראה. הוא אומר, במשך שנים, יצא לו לנטרל הרבה חפצים חשודים. פעם היו הרבה חפצים חשודים, הישמעאלים ששמו, ובכל מיני פצצות ודברים, והיה צריך לנטרל אותם. הוא מספר שהיו תקופים, שהיו תקופות שהרבה תיקים היו. והוא מה עשה? הוא היה אמיתי, הייתי מנטרל תיק, והייתי בודק מה יש בתוך התיק. והייתי, הוא אומר להם, לא תאמינו. כל פעם שפתחתי את התיק, הרבה פעמים שפתחתי את התיק, ומה ראיתי? ראיתי שם שהכל שרוף, הכל שרוף. כל התיק מפוצץ שרוף, כי נטרלתי אותו. אבל ראיתי חומש וסידור שלמים. הוא אומר, הסידור והחומש נשארו שלמים, לא נשרפו. אומר להם, ראיתי את זה. נדעמתי. אמרו לו, באמת? וזה, בגלל זה חזרת בתשובה? אמר להם, לא זה מה שחזרתי בתשובה. אז מה יחזיר אותך בתשובה? והוא אומר להם, תשמעו. היה מקרה אחד שנטרלתי תיק, הכל היה שרוף, וגם החומש והסידור היה שרוף. הוא אומר, כשהרמתי את החומש וסיבבתי, ראיתי הברית החדשה. הוא אומר, זה מה יחזיר אותי בתשובה? שראיתי ברית חדשה שרופה, שסידור וחומש לא שרופים. תגידו לצופים יקרים, הוא ראה את הפלא הזה, פלא הזה הוא ראה אותו כל יום, הוא ראה את זה הרבה מאוד פעמים את הפלא, שחומש וסידור לא נשרפים והכל נשרף, והוא לא חזר בתשובה. זה טיפש. ממה הוא חוזר בתשובה? מזה שהוא ראה ברית חדשה, נשרף. אבל בורא לך, יראה לך עשרות פעמים חומש וסידור לא נשרפים. למה אז לא חזרת בתשובה? כי הידיעה וההכרה שלו מול הפעולות לא נכונה. לא נכונה. הוא צריך אז לחזור בתשובה. ואם בורא עולם לא היה נותן לו את ההזדמנות לראות ברית חדשה נשרף, לא היית חוזר בתשובה אחרי הפלא שראית, הוא היה נתבע משמיים. כמה אנחנו רואים פלאים בחיים שלנו? כמה רואים ניסיונות? כמה רואים השגחה של בורא עולם? כמה רואים בורא עולם משגיח ורואים את בורא עולם בעיניים ולא חוזרים בתשובה? ומדברים אחרים, לפעמים אין את ההזדמנות הזאת. אולי עם החבלן הזה היה לו חסד, אז בורא נתן לו עוד הזדמנות. חסר שהוא היה חוזר מזה בתשובה, הוא מתקרב לבורא עולם. אבל כמה פעמים אצלנו אנחנו רואים דבר כזה? כמה פעמים רואים בחיים שלנו, השגחה של בורא עולם, עם הילדים, עם האישה, עם החיים שלנו, עם הפרנסה, עם הזיווג? רואים, אפילו שאנחנו בריאים ושלמים, כל דבר אתה רואה השגחה של בורא עולם, ואנחנו לא חוזרים בתשובה. צריך לראות את הדברים פשוטים, את הפשוטים, תראה את הטבע, זה נס, נס זה טבע, תראה את בורא עולם בדברים הפשוטים. כי הדברים הפשוטים, הטבע שאצלנו זה נס, הטבע זה גימטריה אלוקים, אבל זה נס. אנחנו רואים את זה כטבע, אבל זה נס. לקום בבוקר זה נס. כמה אני מכיר אנשים שקמו עם יד לא עובדת, עם פה עקום, עם הזיכרון שהלך להם, כמה פעמים ראינו? ואתה קם בבוקר, ואת קם בבוקר בריאה ושלמה, ואת לא חוזרת בתשובה, את לא מתקרבת לבורא עולם, את לא מודה לו, את כפויה טובה, או אתה כפוי טובה. רע מאוד. צריך להיות לבורא עולם בדברים הקטנים. לפעמים אדם מגיע תלמיד חכם, איזה רב, מדבר שעות, אתה אומר איך הוא מדבר יפה, איך הוא מדבר יפה, איזה יופי, איזה חיזוק, איזה יופי. אבל מה איתנו? התעוררנו או לא? האם התעוררנו מה שהוא אומר או לא? הדברים שלו נמצאים על הלב או לא? אם הם נמצאים על הלב שלנו ולא נכנסו, זה בעיה. צריך, איך כתוב? על לב אביך. למה על לב אביך? כשהוא על הלב, הם גם ייכנסו. הם לא נכנסים, זה בעיה. זה כמו בעל מקולת שיש לו, מביאים לו ב-4-5 בבוקר את כל הדברים החלבים. החלבי, איך אומרים? את השוקו, את הגבינות, את הלבנה, את הגבינה לבנה, את הקוטג'. אם הוא יבוא אחרי שעתיים,
השמש עוד לא יצאה, עדיין יכול להציל מזה משהו. אבל אם הוא עובר ב-10 בבוקר, הלבנה תהפוך ללבנה של בית העלמין. אין יותר לבנה. הכל התקלקל, הכל הפך. הכל החמיץ. למה באת מאוחר? אומר, השמש נגעה בהם, בדברים האלה הם לא שווים. אומר רבי מליז'נסק, רבי אלימלך מליז'נסק, זכותו עלינו אמן. הוא אומר, שמעתם דבר תורה, שמעתם הנהגה, שמעתם השקפה נכונה. דרך נכונה בעבודת השם, צריך לדעת דבר אחד. מה הדבר? והיו על לבך. על לבך, נכנסו ללב. אם לא נכנסו ללב, זה לא טוב. אם עדיין ללב שלנו ולא נכנסו, זה רע. תכניס מר ללב, כי אם לא זה יחמיץ. כמו עלה בנק, גם הדברים, דברי תורה יחמיצו. ואז כבר עבר. מי יודע מתי נשמע עוד פעם איזה רב מדבר, זה דבר שהתחזקת ממנו. איזה שיעור תורה שבאמת הדרשה הזאת עשתה לך שינוי. שינוי בקופסה. מי יודע מתי תשמע? אם זה יחמיץ, אתה בבעיה קשה. חייתם צריך לדעת, לדעת. הסחורה מחוץ למקולת. אם אתה מגיע ב-10 בבוקר, הסחורה על הלב שלא ירדה, זה כבר יחמיץ. מיד שאתה שומע את דבר התורה, תתחיל להתחזק, תתחיל לפעול. תיקח לצורה משהו ותעשה את הקבלות האלה שיגיעו. בארגון שלנו יש ארגון שלוקחים קבלות, הרבה מאוד אנשים לקחו קבלות. שמעתי שיותר מ-1,000 קבלות לקחו. ואני אומר לאנשים לקחת קבלות לפני אלול, קחו קבלות, תבואו, תירשמו לערוץ, תירשמו לאתר, קחו קבלות על עצמכם, ובעזרת השם מזכות זה יהיה לכם ישועה והצלחה. יש בארגון פה להתאגב בעבטיך, שכמו שתמיד אני מעיד עליו, אני מעיד עליו, שום דבר לא הולך לאף אחד. כל הרבנים פה בחינם. תאהבת אמרו למה אני מספר את זה וזה יעזור לכם. לא סתם אמרתי להגיד את זה. כל רב פה בא בחינם. דלק בחינם, דרשה בחינם, זמן בחינם, הכל בחינם. עוזב את המשפחה, בא בחינם, לדבר דברי תורה. הכל בחינם בארגון הזה. כולל כל התרומות, כל הנזקקים, כל העזרה, כל התארה, כל העזרה של הרבנים שבאים ושואלים שאלות ועוזרים להם. הכל בחינם, לא כל משקל. אגורה שחוקה לא. אבל אדם שרוצה לדעת, אני רוצה להגיד לכם משהו שקורה בארגון שלנו, וזה דבר חשוב מאוד. יש לנו, אנחנו, ברוך השם, יש הרבה נזקקים שמתקשרים לארגון פה. הרבה נזקקים שצריכים עזרה. ולפני אלול זה זמן נכון. צדקה יציל ממוות. מעבירים את תורה גזירה בספור הצדקה. חוץ מהתורה שאנחנו אומרים. תשמע, תורה הצדקה. אני רק אומר דבר שלא חובה לעשות כמובן. אנחנו לא דעש, לא קופים. אומרים מי שמואל יעשה, מי שלא לא, אומרים, ממשיכים בשיעור. אני כדרך אגב מוסיף את זה, כי זה יעזור מאוד לאנשים. יש אצלנו הרבה מאוד נזקקים שצריכים סלי מזון, ודואגים להם מהארגון. פעם זה היה כרטיסים לאנשים שנזקקים, וראינו הרבה מאוד כרטיסים שאנשים נתנו לאברכים, למשפחות שנזקקות. גם חילונים, לא חושבים דתיים. גם חילונים. אין איפה ואיפה. מי שצריך, הארגון דואג לו. ולכן יש פה סלי מזון שנזקקים, אנשים נזקקים, ומי שמעוניין, מי שמעוניין לפני אלול, לפני ראש שנה, זה יעזור מאוד, זה מעלה גדולה, זה צדקה תציל מוות, כמו שאמרנו, מעבירים לו את תורה גזירה, מי שיכול לעזור, כל תרומת חשובה, מי שיכול 300 שקלים לסלי מזון שנזקקים, יתקשר לטלפון 050-444-9074, זה של מי שאחראי לזה ומחלק את הכל, תהיו בטוחים שזה יגיע למקומות הנכונים. כל תרומה חשובה, גם 10 שקלים תתקשר תיתן, דבר ענק. לא חייב, מי שיכול 300, תן 300, מי שלא יכול ואין לו אפשרות, ייתן פחות. אבל זה יעזור מאוד גם לאנשים, גם לנזקקים, גם מצוות, לפני ראש שנה זה חשוב, גם בלי קשר ראש שנה זה חשוב. אבל כרגע זה חשוב מאוד שהארגון מתחיל לפעול ועוזר בחגים, זה יעזור מאוד, אמן כי רצון, מי שמעוניין, אמרנו את הטלפון, יתרום, ייתן, יהיה לו זכות גדולה. אנחנו משאירים בשיעור. אז מה אמרנו? אדם צריך לדעת שהדברים ייכנסו לא, לא, לא על הלב, ייכנסו לתוך הלב. אם לא, זה הכל יחמיץ. אני רוצה להגיד לכם איזה חידוש מאוד יפה. רש"י פירש שעשיו, עשיו, כן? הבן של יצחק, הוא נמשל לחזיר. עדו נמשלים לחזיר. שימו לב, רבנו בחיי אומר, למה קוראים לחזיר חזיר? כולם יודעים את זה, אבל תכף תשמעו את השאלה שאני שואל אתכם. כולם יודעים את זה, קוראים לחזיר חזיר מלשון לחזור, מלשון יחזור, חזר. אומר רבנו בחיי, זאת אגנו אמן, שיבוא בעתיד, החזיר יהפך להיות כשר. יהיה מותר לאכול את החזיר. רק את החזיר יהיה מותר לאכול. לרק קוראים לו חזיר, מלשון יחזור. תגיד, אני שואלים שאלה צפים יקרים.
צרפות יקרות, כל מי שנמצא ושומע את השיעור. כמה חיות לא טהורות יש? יש הרבה מאוד חיות לא טהורות. תראו כמה חיות לא טהורות יש. גמל וארנבת ושפן. ועופות לא טמאים. ואריה ונמר. ומה אתם רוצים? הכל לא כשר. הרבה מאוד חיות לא כשרות. טרפות. תגידו לי, למה דווקא החזיר יחזור להיות כשר? למה על כל החיות הטהורות לא יהיו כשרות? למה לא נבחר חיה אחרת להיות כשרה ביחד עם החזיר? מה, בגלל השם שלו הוא נהיה חזיר? הוא נהיה עכשיו בזכות זה, הוא נהיה יחזור להיות טהור? שואל, אני שואל, וזה השאלה שואלים המפרשים, למה דווקא חזיר? שרבה חיות מאות. תשמעו צופים יקרים, חידוש ענק ונלמד בו יסוד גדול. מי שיודע החזיר הוא היחיד, היחיד מכל החיות הטמאות, שמראה את הטלפיים שלו. מה זה טלפיים? זה הידיים. הוא מראה אותם. הוא הבעיה אצל החזיר שהוא נראה כשר, הוא מראה, תראה איזה כשר אני, הטלפיים כשרות. אבל הוא טמא. נכון? הוא מעלה גרה. נכון? אז החזיר מראה את זה. החזיר מראה מה? את הסימן הטהור. אומר, תראו אני טהור. אבל הוא טמא. זה שהוא מראה שהוא טהור, אז מה? אבל הוא טמא. ועשיו נחשב לחזיר. נמשל אליו. שימו לב. צופים יקרים. כל החיות קיבלו מצבם דומה. יש חיות שיש להם גם סימנים טהורים, אבל הם לא מראים אותם. הם שותקות. מי היחיד שמראה את הסימן הזה ומראה עם הידיים שלו, תראו, תראו אני טהור, תראו אני טהור? זה החזיר. אומר בורא עולם, על זה שאתה מראה שאתה רוצה להיות טהור, ואתה מראה לכולם שאתה רוצה להיות טהור, ואתה רוצה לשנות את עצמך, ואתה מורה את זה קבל עם ועדה לכולם, בפרסיה, אני רוצה להיות טהור, לא מתבייש כמו כל החיות. אתה לעתיד תחזור להיות טהור. חידוש ענק. עשיו נמשל לחזיר. עשיו, מה קרה כשהוא הפסיד את הברכות שלו ליעקב? הרי מה אומר ליעקב? אמר לו, עזוב, מה העולם שווה? כתוב לנו בעולם, כתוב לו בתורה, ויקום עשיו, ויקום וילך, ויזה ושם את הבכורה, הוא ביזה את הבכורה, ושימו לב מה קורה. שהוא מאבד את הבכורה, ברגע האמת, הוא מתחיל לבכות. כתוב צעקה גדולה ומרה. הוא בוכה, עשיו בוכה. כי מה הוא מראה? אני רוצה להיות טהור, אני בוכה על הברכות, אני רוצה שיצאו מני זרע טהור של בורא עולם. בורא עולם אומר לו, אתה רוצה, אתה נמשל לחזיר לכם שניהם, מראים את הסימן הטהור, הוא בוכה עשיו. הוא רוצה מה? להיות טהור. אומר בורא עולם, מבני בניך ילמדו תורה בבני ברק. מי שיודע מהמלאק, מהאמן, בני בניו של האמן לומדים תורה בבני ברק. למה זכה את זה? כי האמן נמצא מעשיו, ועשיו רוצה להיות טהור. אז הרשע מרושע הזה, יוצאים לו ילדים צדיקים. כי עשיו רוצה להיות טהור. וזה הדבר הזה. בגלל שכאב לעשיו, מבני בניו לומדים תורה בבני ברק. בניו של סיסרא יצא ממנו רבי עקיבא, סנחריב, בני בנו ודמי בבני ברק, שמעיו אבטליון. מה שמעניין פה, שרואים אדם שרוצה להיות צדיק, מבקש בורא עולם ובוכה ומצטער באמת על העבירות שלו, בורא עולם יעשה שהוא יצא צדיק והמזרע שלו יהיה צדיק, והוא ילך בסוף ויחזור בתשובה, וזה יסוד לנו לחיים. שנדע שכשאדם מראה את האמת ורוצה את האמת ולא מתבייש באמת, אפילו שהוא רחוק, אתה תתקרב לבורא עולם, בורא עולם יחזיר אותך אליו. אני אספר על איזה תלמיד שלי. שסיפר לי, שתף אתכם, לא התכוונתי להגיד את זה, אבל זה, בעולם זיכה אותי עכשיו להגיד את זה. יש תלמיד שלי, לא אגיד את השם שלו, הוא מצפון תל אביב. גר בשכונת צהלה. יום אחד הוא בא לפה לארגון, אני הגעתי לשיעור בארגון לראות מישהו למטה. הוא שואל, הוא שואל אותי איפה הארגון, אמרתי לו, פה, זה לפני אולי שנה. בוא תעלה איתי. התחלנו לדבר. שכונת צהלה. שומע שיעורי תורה, מתחזק, והוא תרם לארגון. וסכום לא מבוטל. בחור חילוני גמור, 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 משכונת צהלה בתל אביב. ההורים שלו רחוקים מהדת. אני אגיד יותר מזה, שהוא אמר לי שההורים שלו לא בדיוק מסמפתים חרדים. זה הטלוויזיה מרעילה אותם. אבל לא נורא, בזכות הבן גם הם התקרבו. אבל כשהבחור הזה בא והתחלנו לדבר, תורם כזה סכום ונשאר בקשר איתי. תשמעו, צופים יקרים, אני אספר לכם משהו שלא סיפרתי אף פעם, זה פעם ראשונה.
יודעים על מי מדובר. והבחור הזה, מאז, מגיע כמעט לכל מקום שאני הולך. שיעורים קבועים שלי הוא מגיע. בחולון, הוא הגיע לבית דגן, הוא מגיע לשיעורים. שכונה צהלה בתל אביב, חילוני גמור, מתחיל לבוא. וכל הזמן שואל שאלות ודיבור לפואנטה שאני רוצה להגיד לכם, שזה קשור למה שאמרנו עכשיו. וכל פעם הוא בא ורוצה להתקרב, ויש לו שאלות. והוא נוסע מרחוק ומגיע, מגיע ומוסר נפש לשיעורי תורה שהרבה דתיים לא מוסרים. ואני מתפעל, אבל שימו לב. והוא כל פעם שואל שאלות, מה עושים, מה זה, תבדוק לי את התפילין, תבדוק לי את זה. אני מתפעל כי הבחור הזה לא קשור לתורה. והוא התקרב, והוא בא והכל טוב. וכשאמרתי לו ציצית, הוא גם שם ציצית. הוא מקשיב, אבל תשמעו. הוא בא לפני שבוע ואומר לי, תשמע הרב, יש לי בעיה. תשמעו את הבעיה שיש לו. תשמעו מסירות נפש של בחור שהלוואי כולנו נמסור נפש כמוהו. והוא אומר לי, תשמע, הורים שלי, יש לי, אמא שלי יום הולדת. הוא אומר לי, תשמע הרב, יש לי יום הולדת, מה הבעיה? הוא אומר לי, אני לא יודע מה לעשות. איפה הם לקחו מקום? במסעדה שאוכלת טריפות ונבלות שרימפסים. קלמרי. כנראה הולכים לקאמרי הרבה. קלמרי. לא הבנתי למה ההורים לא התחשבו, הם יודעים שהוא הולך לשיעורי תורה. ברוך השם לא מתנגדים. אבל למה לא לכבד אותו? אבל זה מה שקרה. הוא אומר לי, מה אני עושה עכשיו? מה אני אעשה? יכריחו אותי לאכול. פה אנחנו בבעיה. ועדיין ההורים שלו עדיין יושבים עליו. אתה יודע, תשמע, זה בעיה קשה. אתה לא יכול לאכול כלום. אפילו סלט לא. סלט אפשר? גם לא. מי יודע מה הרבבו? שמעת על אנשים שמרבים בסלט גם חתיכות חזיר. מוכרים שם חזיר במקום הזה. הוא אמר לי, מוכרים חזיר. לא כשר בעליל. קודם כל זה שהוא שואל. אמרתי לו, תשמע, אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה לא יכול לאכול שם. אתה לא יכול. אתה לא יכול. נכון, הורים, יש הורים, כבד תברך את אמך. אומר בעולם, אמרתי לו, את אביבים, את אביבים, ואם אב, איש ואביבים מות תיראו, ותשבתו תשמורו. אני השם, אומר בעולם. אבל תשבתו תשמורו, תיראו מה ההורים שלכם, אבל את השבת אתה שומר. את היראת שמיים, את השבת שלי, את השומר, את היראת שמיים, את השומר. הורים זה חשוב, ואני מעליהם. אני גם הרב, אני אבא שלהם גם. חייבים בכבודי גם, אומר בעולם. אמרתי לו, אתה יכול רק לקחת משהו סגור. כי לצאת משם, הכריחו אותו לבוא. גם לבוא. אמרתי לו, תשמע, אתה לא יכול ללכת, אתה נמצא פה בפטיש הסדן, אתה לא יכול לאכול כלום. תגיד להם, כואב אותך הבטן, אתה לא יודע מה תגיד להם. תגיד להם, אתה לא רעב. יצעקו, יצעקו, תסביר להם, יכבדו אותך בסוף. תהיה עקבי. זה לא קל לו. הבחור צעיר שההורים שלו לא בדיוק, הוא מפחד שיסכימו שבוע לשירות תורה ויתחילו לעשות לו בעיות. אמרתי לו, אין דבר כזה, אין היתר, אין היתר בעולם, בעולם לאכול שם משהו. יום אחרי הוא שולח לי הודעה, הרב, עמדתי בניסיון. הוא לא אמר לי, עמדתי בניסיון, אני אומר לכם שהוא עמד בניסיון. הוא אמר לי, לא אכלתי כלום. בעולם זיכה אותו, אמרתי לו, גם בעולם יעזור לך. בעולם זיכה אותו, למרות שהוא לא אוכל, אני בטוח. בעולם זיכה אותו להקיא לפני כן, וההורים שלו ראו את זה שהוא מקיא, אמר להם שהוא כואבת לה בטן מהקאה. אמרתי לו, בעולם עזר לך. בכל מקרה הוא לא אוכל, אני בטוח בזה. אבל את התירוץ היה לו. זה נקרא למסור נפש. אדם בא מול כולם ולא אוכל, ושואל את השאלות. זה מראה שהוא רוצה להיות כשר, הבחור רוצה להיות כשר, בעולם לא פלא שהוא עוזר לו. פתאום הוא בא ואומר, אני רוצה גם שיעור בבית שלי. נו, זה מראה שאדם רוצה להיות כשר, בעולם יעזור לו, סייעתא דשמיא, והוא יתקרב לבעולם, וגם זה אדם שרוצה להיות כשר, הוא יצליח. מראה שהוא אולי, זה נראה לנו שהוא לא, בשכונה רחוקה, שכונה צהלה, שכונה שהיא נראית רחוקה, צפון תל אביב, אבל הוא מראה את הידיים שלו, אני חושב שזה צפון תל אביב, אבל מראה את הידיים שלו, הוא רוצה, אני רוצה להיות צדיק. אתה תהיה צדיק. והוא יותר צדיק מהרבה אנשים שאני מכיר בבני ברק. אני אומר לכם את זה. מסירות נפש כמו שלו, אין לה הרבה. ויש עוד הרבה כאלה שאני מכיר. נתתי דוגמה אחת. לא יגמר השיעור אם אני אספר, אבל זה הדוגמה שרציתי לתת. לכן, כשעשיו רצה להיות עם שאיפה ורצון, ובוכה,
והחזיר רוצה עם שפע רצון להיות בסופו של דבר, להראות את הטפיים מול כולם, אני כשר, למרות שהוא לא, בעולם יעשה אותו כשר אחר כך. וזה היסוד. זה היסוד שאנחנו לומדים מהדבר הזה. לפעמים כתוב לנו, מפני פיתול תתפתל. עומד דוד אמר, לפעמים אדם צריך לדעת בדרך שהאדם הוא איך שהוא הולך. פעם איזה ראש עיר רשע, מספר את זה משהו קצת חייך, ראש עיר רשע, מתנהג כמו גוי רשע, הוא היה יהודי רשע, מתנהג כמו גוי כופר הוא היה, הראש עיר הזה. שנא חרדים, שנא דתיים, שנא בתי כנסיות. יום אחד עבר חמור ליד איזה בית כנסת שם בעיר שלו, בעיירה, והחמור מת צמוד לשערי הבית כנסת. והפגר של החמור הנבלה הזאת הצריכה כבר, כי אף אחד לא הזיז אותה. והוא צריך לפנות אותה, ואף אחד לא מזיז. למה? כי הראש עיר לא מזיז לו. יש פה פגר של חמור ליד בית כנסת, שהם ירימו את זה. מה אני צריך לשלוח את העירייה לנקות? שיסריח הבית כנסת. הרב ראה שהראש עיר לא עושה כלום. התקשה לראש עיר, הוא אומר לו, תשמע, מה קורה? פגר של חמור ליד בית כנסת, תביא מישהו שיקח. צריך לפנות אותו. הוא אומר לו, הראש עיר הרשע הזה לרב, אומר לו, תשמע הרב, אני לא מבין אותך כבוד הרב. אתה הרב, וחלק מהתפקיד שלך, של הרב, זה להתעסק עם המתים. אתה לא קובר מתים? תתעסק עם המתים. אז התפקיד שלך להתעסק עם הפגל של החמור ותפנה אותו. מה אתה מתקשר אליי? אומר לו הראש עיר. אמר לו הרב, תראה. נכון שהתפקיד שלי זה להתעסק עם המתים. אבל קודם כל מחויב להתקשר לקרובי משפחה. לכן, הודעתי לך קודם כל. זה מפני פיתול תתפתל. ככה עונים לאדם שהוא רשע. לפעמים אדם צריך ללכת איתו באותה בצורה שלו, בדיוק גם יצרה ככה. איך שהוא הולך איתך, תלך איתו. ככה האיש הזה, הראש עיר הרשע הזה עשה, ידע הרב איך ללכת איתו ואיך לענות לו. אז זה מראה לנו איך אתה צריך לדעת לענות לכל מיני אנשים שבאים, תהיה רגוע, תדע איך לענות. הכל טוב. התורה היא אמת. כשהאמת אצלך, אתה יכול אין לך מה לדאוג. אין מה לדאוג. האמת אצלנו, אין מה לדאוג. יש תשובות להכל. הדתיים עונים על כל דבר. אין בעיה, יש תשובה לכל שאלה. רק תבוא. רק תבוא, תקבל תשובות. הבעיה שאנשים לא רוצים לקבל את התשובות. רוצים לחיות בשקר, בתאבות. אני אגיד לך מה זה משהו, עוד איזה נושא. דיברנו על הנושא הזה, אבל יש עוד נושא שאני רוצה לדבר עליו, שאנחנו, לסיום השיעור, נדבר על הנושא הזה בהרחבה. יש דבר אחד, יש דבר ידוע, שהאויב המסוכן והקטלני ביותר לאדם, זה האויב שהוא אינו מכיר. הוא לא מכיר. אם הוא בגלוי, אפשר להסתדר איתו. אם הוא לא בגלוי והוא נסתר, קשה מאוד. הרי למה שולחים מרגלים למדינות, מרגלים סמויים? כי אי אפשר להסתדר עם מרגלים. אם הוא גלוי, אפשר להסתדר. כשהוא לא גלוי והוא מרגל, שהוא לא יודע מי זה, שם הכי קשה להסתדר איתו. מה האויב האישי המסוכן ביותר לאדם? זה ההרגל. כוח ההרגל מסוכן ביותר. אדם שומע על עבירה חמורה מזדעזע. איך הוא עשה את זה? אבל אם הוא ייפול פעם אחת, שתיים, שלוש, ויתיר לעצמו את העבירה, היא תהיה לו כיתר. כבר היא לא תהיה חמורה, הוא יעשה אותה בקלות. כי ההרגל לעשות את העבירה, לחזור עליה, גורם לך לזלזל במצווה, לזלזל בעבירה. ואז אתה עושה את העבירה חופשי. זה ההרגל, וזה יצירה. אני רוצה להגיד לכם חידוש ענק. ענק. הגמרא בסוטה, דף י' ג' מספרת שבאו בני יעקב לקבור את יעקב אבינו במערת הכפלה. בא עשיו, אח של יעקב, ומעכב את הקבורה של יעקב. מעכב אותה. הגופה של יעקב שוכבת ליד מערת הכפלה. בא עשיו ומפריע, הוא אומר טענה, הוא טוען, מערת המכפלה שייכת לו, לא ליעקב. הוא אומר, הוא שני מקומות. לי וליעקב. יעקב נתן את המקום ללאה אשתו, צריכים להיות גם רחל וכולם, אבל לאה לא צריכה להיות שם. מה עשה? נתן את המקום ללאה, אז המקום שלו הלך, והמקום שלי זה המקום השני. אני צריך לקבר ליד לאה. אמרו לו האחים, הבנים של יעקב, על מה אתה מדבר? השבטים אמרו לו, על מה אתה מדבר? כתוב שיעקב, קנת המקום הזה. קריתי לי, אומר יעקב, קריתי זה קנייה, הוא אומר קניתי, הוא אומר כן, תראו לי שטר מחירה, שטר קנייה, תראו לי אותו. אמרו זה במצרים. אבל הם הלכו למצרים, תביאו לי אותו. שלחו את נפתלי אל השלוחה, היה מהיר מאוד. אומרים לו, לך למצרים, רוץ,
המהיר מאוד, תביא לנו עכשיו את השטר קנייה הזאת. שיראו שהוא קנה את המקום הזה, לעשיו. היה לדן בן, לשבט דן היה בן. בן יחיד, קראו לו חושים בן דן. חושים בן דן היה אילם וחירש, הוא לא שמע טוב. הוא רואה ויכוחים ויכוחים, והגופה של סבא שלו יעקב, בחוץ למערה. בא עושה שפת צילומים לאחים, מה קרה פה, מה קרה פה? אומרים לו שעשיו מעכב את הקבורה, הוא מלין את המת, את מי את יעקב. אמר ככה עשיו מבזה את סבא שלי. לקח מקל בייסבול, יש אומרים לקח חרב, שתי דעות יש, נתן מקל לראש של עשיו, הוריד לו את הראש. יש אומרים שהראש או העיניים, אבל לא משנה, הוריד לו את הראש, חלק מהדעות אומרים שהוריד לו את הראש, והראש התגלגל למעט המכפלה. זאת אומרת, הראש של עשיו במעט המכפלה, קבור שם, ביחד עם יעקב עם כולם, והגוף שלו בחוץ. למה הראש רק? כי הוא קיבל את אבא, עשה כיבוד אב ואם שלא היה כמותו. ולכן, רק הראש קבור. עד כאן הגמרא הזאת. ואני שואל אתכם, צופים יקרים, תשמעו שאלה. למה חושים בן דן עשה את המעשה הזה? הוא בא ושומע את זה, ישר הוא עושה. אבל האחים שלו, שרואים, הרי הם ראו גם מה שראה חושים בן דן, ראה שהגופה של יעקב מוטלת בביזיון. למה הם לא טיפלו בעשיו? הרי הם ידעו את זה, הם ראו את זה, הם לא היו עוברים. והיה אכפת להם מהכבוד של אבא שלהם. למה הם לא עושים מה שחושים בן דן שומע את זה? מיד מגיע, עושה פעולה, מוריד את הראש לעשיו. למה האחים מחכים? למה האחים לא עושים את זה? אתם לא רואים את הגופה של, אבא שלכם בביזיון פה? מוטלת, אתם רואים את זה? למה אתם עושים פעולה כמו חושים בן דן? אומר הרב חיים שמולביץ' זצ"ל. תשמעו תירוץ. הוא אומר, מה? הוא אומר, הם ראו את זה. והם דאגו לכבוד של, יעקב, של אבא שלהם. אבל בגלל הדיבורים שיותר מדי התווכחו עם עשיו ומדברים איתו ועושים מסע ומתן, מה יהיה? כבר התרגלו למצב הזה ולכן לא פעלו. הם התרגלו. אז היה נשאר ככה. אבל חושים בן דן חירש ועיוור. סליחה, חירש ואילם. והוא לא יודע, לא שומע מה שהולך את הבלגן שם. לכן הוא לא התרגל למצב. הוא שומע את זה, ישר מוריד את הראש לעשיו. הוא לא התרגל. כוח ההרגל גרוע ביותר. כוח ההרגל הוא גרוע ביותר, שמתרגלים לכל דבר בעולם, כמו שהתרגלנו לקום בבוקר, התרגלנו להיות תינוק יוצא מהעולם, התרגלנו טיפה סרוחה מגיע תינוק לעולם, מטיפת זרע יוצא תינוק, התרגלנו לראות טביעות אצבע שונות לכולם, ועדיין אנחנו חושבים אותו דבר שיש כאלה שבאים ומסופקים, אולי יש בורא לעולם, אולי לא. רואים שמש בשמיים יורדת עולה, ועדיין אנשים מסופקים. הכל הרגל. ההרגל עושה בעיות לאדם. אם אדם ייתן לב לכל דבר בעולם, ולא יהיה לו הרגל, יראה שהוא מתחזק ומאמין בעולם בידיעה שלמה, באמונה שלמה, בלי בעיה. ההרגל מפריע לנו, ומי עושה את זה יצר? משה רבנו היה מן במדבר, יורד מן. כל יום המן מטליע. בערב מטליע, אוכלים, בערב נגמר לך, אתה אומר לגולגולת, זה מידה שלוקחים, מידת משקל, אוכלים את זה עם ישראל. מי שעד הערב לא אכל, נגמר. מתחיל להטליע. אין, תאכל מה מגיע לך, זה מה שמגיע לכל אחד המנה שלו. אבל בשיש שבת, בא בעולם למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, תשמע, השתבח שמו, אומר למשה רבנו, כל יום זה יתליע. אבל בשישי שבת, יהיה להם שיקחו כפליים, פעמיים יקחו, ירד פעמיים, לא פעם אחת, ירד פעמיים, למה? שיהיה להם גם לשבת, שלא יצטרכו לחפש בשבת. צריך לנוח בשבת, שיהיה להם אוכל כמו שצריך. משה רבנו לא אומר את זה לא אומר את זה למי? לא אומר את זה לכל עם ישראל. מה קורה עם עם ישראל? רואים בבוקר, ביום שישי, יורד כפליים מן. אמרו משהו מוזר. למה כפליים? כל יורד פעם אחת. למה כפליים? באו למשה, אמרו לו, מה קרה? מה ההבדל? למה פה פעם אחת פה כפליים? אמר להם, תדעו לכם, בשישי, שבת, יש נס. המן לא מטליע. יש לכם אוכל שבת פעמיים. המן לא יתליח. קיבלו את זה. באים המפרשים שואלים שאלה, משה רבנו לא מגלה להם את זה. למה? ביום הראשון אמר לך בעולם, בתחילת השבוע, כל השבוע יהיה מן,
ירד, יתליע, ששבת לא יתליע. למה משה לא מספר להם את זה? הם צריכים לבוא ולהגיד לו. תגיד להם שזה הנס שיהיה. וגמרנו. אלא אומרים המפרשים, אם משה רבנו אמר לעצמו, אם אני אגלה להם את הנס הזה שיהיה פעמיים כפליים, והוא לא מתליע, הם יתרגלו לזה. כשהגיע הנס בשישי שבת, הם לא התפעלו. הם יגידו, משה כבר אמר לנו, אין לנו התפעלות. זה לא חדש. אמר משה, אני לא רוצה להגיד להם את זה. שיהיה להם התפעלות חדשה מהנס. שיהיה להם הרגל. ולכן, זה הדבר הזה. ולכן, זה הרגל, זה כוח ההרגל. כשאדם מתרגל, לא יערך שום נס של בורא עולם, לא יערך ניסים, לא השגחה, לא כלום. כל אחד מאיתנו צריך לראות את הניסים ואת ההשגחה של בורא עולם כל הזמן. כל הזמן. כשאתה רואה את זה, אתה מתלהב, אתה מעריך, אתה שמח, אתה מאושר. אתה רואה את בורא עולם בעיניים. אבל כשאתה מתחיל להסתכל על שטויות שאחרים אומרים, שמחפשים תירוצים לא לעבוד בורא עולם, כי אין דבר כזה בורא עולם, רואים שיש יצרן, רואים שמישהו ברא את העולם, תקראו לו איך שאתם רוצים. אל תקראו לו אלוקים, תקרא לו בורא עולם, מה אכפת לי? אבל יש יצרן, מי שברא את העולם, כל דבר בעולם, המיקרופון הזה הוא חכם מאוד. אבל מי שברא את האדם שברא את המיקרופון הוא הרבה יותר חכם. יש יצרן לכל דבר, כל דבר יש יצרן, כל דבר, אפילו הסטנדר הזה, יש בשביל לשים את הדפים, את הספר שלו, שנוכל לקרוא בו בנוחיות ולא ייפול. אז אם דבר כזה פשוט מעץ, שעושים אותו אולי בחצי שעה או רבע שעה או 20 דקות, ואם אתה מצוין אז 10 דקות, אז אתה בעצמך, כל איך שאתה נראה, הגוף שלך מראה לך מי אתה, מראה את הניסים הנפלאות, אם אתה כזה גאון, כזה דבר גאוני, המוח שלך, דבר גאוני, אם יצא אותו, מישהו יצא אותו, אז ברור שזה פי שתיים, פי כמה, פי מיליארדים מהדבר הטיפשי הזה. זה לא טיפשי, זה חכם, אבל מול המוח, זה הרבה יותר טיפשי. אז ברור שמי שיצר את זה, זה רק בורא עולם. זה משהו חכם ביותר. טיפת דם אי אפשר לייצר. טיפת דם עם כל התאים בפנים, אי אפשר לייצר. אי אפשר. כל דבר שתיקחו, מייצרים יש מאין. לא אין מי יש. זה צריך לדעת מה שיש, מהדברים הקטנים לדעת, כל דבר קטן להסתכל ולהתבונן. ולהודות לבורא עולם. דבר לפעמים בהתחלה שחשבת שהוא לא טוב, ומה גילית למפריע? מה גילית אחר כך? שהוא הכי טוב בשבילך. הכי טוב בעולם, למשל יין. תראו יין, בהתחלה היה ענב. ענב, ענב קטן. לקחו ענבים, מברכים עליו, בורא פרי העץ. פתאום לקחת את הענב הזה, דרכת עליו, רמסת אותו, ריסקת אותו, שמת אותו בחבית סגורה, גרמת לו לבעבע, הוצאת ממנו את כל החרצנים, השפלת אותו. הענב הזה, ברור שהוא התייאש, כבר אין לו סיכוי, ברור שהוא התייאש. אבל בא אדם אחד, ברגע אחד, לוחץ על החבית, הוא מסובב את הפקק של החבית, מסובב את הברז של החבית, יוצא יין. מה מברכים על היין? בורא פרי הגפן. הענב הזה שחטף את כל הפיצוצים, מה הבין? פיצצו אותי, אבל עליתי בדרגה, אני עכשיו בורא פרי הגפן. לא פרי העץ. אני השתבחתי. אדם ברגע אחד יודע שכמה שאתה עובר דברים לא פשוטים, תודה לבורא עולם. כי מה שעברת, אתה עולה לגדולה. למפרע אתה מגלה שהכל היה טוב. ויש אלפי ומיליוני סיפורים. אבל אדם רואה את זה כל יום בחיים שלו. כמה קוד שקיבלת וחשבת שהכל נגמר, עלית על הרמה גבוהה. כמה שצריך להתייאש, אל תתייאש, עלית על הרמה גבוהה. זה מעלה אותך הניסיון. זה משבח אותך הניסיון. אתה נהיה משהו אחר, אתה נהיה בורא פרי הגפן כבר. אתה נהיה גפן, אתה נהיה דבר משובח. הגמרא בעירובין, דף עין נונדלת עמוד ב', ספרת על רבי פרידא. רבי פרידא יש סיפור מעניין עליו. מספרים עליו שאלו תלמיד פרויקט. שהיה צריך להסביר לו רבי פרידא כל משנה, כל משנה, כל חידוש, 400 פעם. הגמרא מספרת 400 פעם חוזר רבי פרידא, היום 4 פעמים אין זמן לאדם להסביר. פעמיים לא אין כוח לאדם להסביר, פעמיים, הוא 400 פעם מסביר. כנראה התלמיד לא היה קשה הבנה. קשה לו לקנות החומר הנלמד. יום אחד באו רבי צדקה, באמצע שהוא מת התלמיד. דופקים לו בדלת, פותח רבי פרידא את הדלת, וקראו לו, ביקשו להצטרף אליהם מטרת צדקה, אמר להם עוד מעט, אני מלמד איזה תלמיד שלי, אני לא יכול לבוא למטרת צדקה. לא צריך, אי אפשר להטרים צדקה כשאני מלמד תלמיד. המטרה היא, עדיף שאני מלמד את התלמיד שלי.
הוא חוזר לתלמיד, אומר לו, נו, הבנת את 400 פעם שלימדתי אותך? הוא אומר לו, לא. אומר לו, איך לא? אומר לו, תשמע, כשאתה הלכת אליהם, ישר הכל ירד לי. חשבתי שהלכת, כבר ירד לי הכל. לא הבנתי כלום. אמר לו, על זה שלא הבנת, לא רק 400, אני אומר רק, עוד 400 פעם עד שתבין. באמת הוא 400 פעם, עוד פעם ועוד פעם. הדבר הזה עשה רעש בשמיים. באו לה בפרידה בת קול ואמרה לו, תשמע, מה אתה מבקש? או שאתה תזכה לחיות עוד 400 שנה, או שבני עירך יהיו בני העולם הבא. מה אתה מעדיף? אמר לו, מעדיף שכל בני העולם, כל בני הדור שלי הוא בני העולם הבא, לא עושה 400 שנה. אמרו לו, על זה שביקשת את זה, תזכה לשתי הדברים. גם תאריך ימים 400 שנה, והוא באמת תאריך ימים 400 שנה, וגם כל בני הדור שלך ואתה לעולם הבא. זכית. על זה שביקשת את שניהם, את שתי הדברים, תזכה לשניהם. ביקשת, רצית לתת לאנשים אחרים, זכית. אבל יש פה שאלה גדולה. רבי פרידה שואלים אותו, מה אתה מעדיף? שאתה תהיה בן העולם הבא, וגם בני דורך, או לא? או תזכה 400 שנה. רבי פרידה זה ברור שהוא יזכה לזכות לעולם הבא. למה? כי זה ברור, האדם הזה, לימד 400 פעם, השקיע, מגיע לו 400 שנה לחיות. או לזכות לבן העולם הבא. אבל למה בני הדור שלו צריכים לזכות לבני העולם הבא? מה קשור עם הבני דור שלו? מה הם עשו? הם לא עשו כלום. הוא לימד, הוא לא עשה כלום הילד. הבחור לא עשה כלום. כל בני הדור? בוא נגיד שהבחור הזה צריך לזכות ל-400 שנה. אין בעיה, תזכה עולם הבא. אבל כל בני הדור יזכו? כך אומרת הכל. כל הבני דור יזכו לעולם הבא? על מה? לא עשו כלום. בני הדור לא היו שם בכלל. רק הבחור. וזה השאלה שהמפרשים שואלים. אלא מתרצים. חזל, אם יש דור כזה, דור כזה, בדור הזה, שאנשים אוהבים ללמוד כל כך תורה, ולא מתייאשים לשמוע תורה 400 פעם, לא מתייאשים. אומרים, אני אמשיך לשמוע כדי להבין, לא מתייאש. אם יש דור כזה שנמצאים כאלה אנשים, מגיע לכל הדור לזכות לעולם הבא. זה דור מיוחד, זה אנשים מיוחדים, שלא מוכנים לוותר, ורוצים לשמוע כמה פעמים וכמה וכמה עד שיבינו. וזה הדבר הזה, אדם שמתמיד, אדם שרוצה להקשיב, אדם שרוצה אוהב תורה, אדם שרוצה להשקיע בתורה, יזכה דברים גדולים, וגם לעולם הבא. יש סיפור שסיפר יהודי אמן, תשמעו סיפור ענק לחיים. סיפר את זה יהודי אמן, אני יודע שהוא אמן, ככה הבנתי, וגם הרב שסיפר את זה גם אמן, אז יש על מה לסמוך. לא יודעים על מה הוא מבוסס, אבל אם הוא סיפר את זה, תשמעו את הסיפור המסקרן ביותר המרתק הזה. סיפור אמיתי שהוא מספר. הוא אומר, לפי כמה שנים הייתה קבוצה של זוגות, והזוגות האלה רצו להיפגד בזרע שקיימה, שהיו להם ילדים, אבל לא עלינו לא עליכם, הכל אצל בורא עולם, והכל אצל אללה, הכל אצלו. אדם חושב שהוא יהנדס את בורא עולם. יש לי זמן, אני אביא ילדים, אתה שאני רוצה, אני... לפעמים בעולם אומר, אתה רוצה להנדס אותי, אני אנדס אותך, לא יהיה לך שום ילדים. ואם תביא ילדים, יהיו רשעים, עושה את הצרות צרורות. שתצא שימותו ולא יחיו. יש כאלה, אני מכיר אבות כאלה. תדעו לכם, לכו ישר עם בורא עולם. תפעלו אליו, תדעו שהוא מביא את הכל, תפעלו אליו לילדים, עשו הכל בזמן הנכון, תצליחו. הזוגות האלה, עצו להיפגיד בזרע שקיימה ולא הצליחו. לא הצליחו. עברו טיפולים קשים, עברו זריקות, לא עזר. התייאשו. גם הרופאים התייאשו. כי די, אי אפשר, כבר גילאים גדולים, לא מצליחים. מה לעשות, הזוגות האלה לובים ילדים, אין דרך. הרימו ידיים, מה עשו הזוגות האלה? תקשיבו טוב, כמה זוגות? תקשיבו טובים יקרים. הלכו ונרשמו לקבל ילד מאומץ. נרשמו לקבל ילד לאימוץ, לאמץ ילד. אי אפשר להביא ילדים, לפחות לאמץ אפשר. אבל זה פרוצדורה לא פשוטה. זה לא קל. לעבור את זה, כי ההיצע, לצערנו הרב, ההיצע הרבה רוצים, אבל ההיצע הוא גם דל, ואין הרבה שיתנו ילדים, אבל לצערנו גם הביקוש הוא גדול, כי לא כולם יש להם ילדים. מכיר בני 40, נשואים הרבה מאוד שנים, אין להם ילדים, שמזכות לכם את כולם, זה השכרה בן זכר. השנה אמן. בעולם ייתן זרע שקיימה וייתן לכל אנשים להיפקד, אמן.
התהליך הבירוקרטי מאוד, קשה מאוד. לא פשוט, כי ההיצע הוא דל והרבה רוצים, אז צריך לבדוק מי רוצה באמת. מי שהוא מתיש מאוד, כי מי שלא 100% רציני, לא נותנים לו. כי הוא צריך להיות 100% רציני, להיות ממש באמת רציני ולרצות באמת הילד שיתנו לו אותו. הקבוצה הזאת הייתה מורכבת מחלק זוגות חרדים, דתיים, וחלק חילונים, לא שום תורה ומצוות. וצריך לבדוק מי יזכה לאהבה המקסימלית לתת לילד, שכך ידעו את מי לבחור. תשמעו, תשמעו. ספרים מקרים, אני שומע את הסיפור הזה, זה מרגש לשמוע את הסוף שלו. ומרגיש לשמוע גם מה זה מסירות נפש. יש שאלון, השאלון שם שואלים הרבה מאוד שאלות. אחת מהשאלות ששואלים שם את הזוגות, למי תעניקו את האהבה המקסימלית ביותר שאתם יכולים לתת? למי? הפשוטה, התשובה היא פשוטה, לתינוק. אבל הזוגות החרדים שהיו שם כתבו את האהבה המקסימלית ניתן במקום הראשון לקדוש ברוך הוא. כך כתבו. ולמקום שני, לתינוק. כולם כמובן השאר רשמו לתינוק, כי זה מה שצריך לרשום. אבל הם לא רשמו את זה. אמרו להם, תקשיבו. אתם רוצים תינוק? תרשמו מה שצריך. כי אם לא, אין זמן לגחמות דתיות. אין זמן. תכתבו, רוצים תינוק, לתת לו אהבה מקסימלית. אם לא החליט לכם תינוק, תראו לקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אבל תינוק צריך לקבל את אהבה מקסימלית. אם לא, אין תינוק. אחרים ניתן להם. זה לא עזר. הם לא שינו את דעתם. וכתבו את האהבה המקסימלית ניתן לבורא עולם. לקדוש ברוך הוא. להשם יתברך. ואת המקום השני לתינוק. כמובן שהיה ברור שכל הזוגות האלה שכתבו לקדוש ברוך הוא לא יקבלו את התינוק. והם לא יאמצו תינוק. ולא נתנו להם את האישור הזה בבירוקרטיה הזאת. כי התשובה שהייתה צריכה להיות פשוטה לרשום, שלהם זה הפשוט, לתינוק לתת. את התשובה האחרת כתבו הזוגות החרדים. אף אחד לא הסכים שלא לא מוכנים לשנות את התשובה שלהם. זה האמת ואיתה הולכים עד הסוף. כל מי שכתב את זה נפסל. והשאר קיבלו את מי שצריך לקבל תינוק, קיבלו. מי שצריך לקבל. אבל מספר הסיפור הזה, שימו לב. הם ידעו שהם לא יקבלו תינוק ויפספסו את הזכות האחרונה, את ההזדמנות של החיים שלהם לקבל תינוק. הם ידעו את זה, אבל כבר אנחנו יודעים. השם יתברך אותו, אנחנו אוהבים ולא את התינוק. תינוק אוהבים מאוד, אבל בורא עולם, אם זה מה שאתם שואלים, זה האמת שלנו. בורא עולם, הקדוש ברוך הוא אוהבים אותו יותר. כי זה המאהבה הכי צריכה להיות. אין חשבונות, לבורא עולם עושים הכל, וזהו. מי סיפר את הסיפור הזה סיפר שכל הקבוצה הזאת, תקשיבו טוב, כל הקבוצה הזאת שאמרה את האהבה שלנו ניתן לקדוש ברוך הוא, תקשיבו, כולם שם נפקדו וחבקו בן משל עצמם. תספר, אומר, כל אלה שהיו שם, לא הרבה, אבל אלה שאמרו את התשובה הזאת, המעטים האלה, כולם נפקדו, נכנסו להיריון וזכו לבן משל עצמם. זה אהבה, האדם הזה הוא אמין. זה אהבה שנותנים לבורא עולם. זה אהבה שצריך לדעת לתת לבורא עולם. זה אהבה שיהודי צריך לדעת למי לתת, לקדוש ברוך הוא. גם אם אתה יודע שתפסיד, צריך לדעת מה האמת. למי תיתן, למי תעשה, למי תעניק, מי הכי חשוב. כמו שסיפרנו על הבחור הזה, נכון, הורים זה חשוב. צריך לכבד אותם, אני אמרתי לו, אז תכבד אותם כמו שצריך ודבר להם יפה. אבל לאכול במקום הזה אסור. בסוף זה יסתדר. כך זה בחיים. אדם שהולך זיגזג, לוקחים אותו זיגזג סטייק. אדם שהוא עקבי ויודע שהוא הולך בדרך התורה ומאמין בו העולם, ויודע שבו העולם יעזור לו, וזה מה שבו העולם אמר. וצריך להגיד את זה. בו העולם אמר, אסור, אני לא אוכל. כך יהיה לו מצווה. כי להגיד, אומני, אומני, להעביר סקנה בכביש, או אומני, לא לרצוח, יש לך אולי עשית את זה, אבל אתה לא תקבל מצווה בו העולם, כי אתה צריך לדעת למה לא עושים את הדבר, למה לא רוצחים, לא כי זה אומני, לא כי זה אסור, כי בו העולם אמר אסור. כי הוא אמר, ככה תזכה במצווה. ככה תזכו למצווה.
שאתה אומר בעולם אמר אסור לאכול, אין לו אוכל. לא אגיד חזיר לא טעים. כי חזיר הרבה אומרים שזה טעים. אבל אנחנו לא אוכלים כי בעולם אמר. זה הסיבה שבאמת אוכלים. וזה היסוד הזה. נגיד דבר אחרון לסיום, וסיימנו בזה של השיעור הזה. סיפר לזה דבר אחרון, בסדר, שמע, איזה מדרש שמספר על אליהו הנביא. פעם אחת אליהו הנביא מספר המדרש שהוא הלך מכל מקום. הוא מספר שמצא אותו איזה אדם אחד. ואליהו הנביא רואה את האדם הזה, ואין בו לא מקרא ולא משנה, לא תורה, לא כלום, אין בו הלכה, אין בו כלום. דג, דג דגים, זה מה שהוא עושה. בא אליו אליהו הנביא, והוא בא אליו כמובן לא כאליהו הנביא, בא אליו בצורה פשוטה כמו איזה אדם דתי. כי אליהו הנביא לא בא בצורה שלו, כי הוא לא יכול, הוא צריך לבוא להתחפש, לבוש חליפה של גוף כדי לבוא לרדת לעולם. והוא היה צוחק עליו האדם הזה, מתחיל לצחוק, אומר אליהו הנביא, הוא היה צוחק עליי, מתלוצץ. אומר לו אליהו הנביא, תגיד לי, בן שלי, מה אתה משיב כשעבור הרגע, מה אתה משיב לבור העולם ביום הדין? מה תגיד לו? מה תענה לו? הוא אומר לו, מה אתה, אני אגיד לבור העולם, אף אחד לא לימד אותי, אין לי שכל, אני לא חכם, אני טיפש, ולכן אני לא יכול ללמוד תורה. אמר לו הנביא, תגיד לי, מה אתה עושה בחיים? אמר לו, דאג. אמר לו, תגיד לי, מי לימד אותך לבנות את המצודה, לפרוס אותה, לשים חכה, למשוך את הדגים, לצוד דגים מי? הוא אמר לו, את זה נתנו לי חוכמה משמיים, נתנו לי חוכמה, לזה נתנו לי חוכמה. לכן אני יודע את זה. את זה אין לי בעיה. אמר לו, תגיד לי, לזה נתנו לך חוכמה, ולזה ללמוד תורה, מצוות, לקיים את התורה, לבוא לקיים את ההלכה, לא נתנו לך חוכמה. לזה כן, זה לא. התחיל האדם הזה, מספר המדרש, אליהו הנביא מספר, שהתחיל האדם הזה, התחיל לבכות, ובוכה ובוכה וגועה וקשה לו. אמר לו הנביא, תירגע. בן שלי, תירגע. תדע לך, כל העולם עונה את התשובה שלך. אתה לא היחיד. אתה לא היחיד. כל העולם עולה את התשובה שלך. אל תדאג. תירגע. באים המפרשים, וסיימנו בשאלה הזאת, אבל שואלים שאלה חזקה. קשה ביותר. האדם הזה מתלוצץ נגד אליהו הנביא. לא יודע תורה לא מצוות. בור ועם הארץ. כתוב על הנביא, שאפילו מי שזוכה לראות אותו בחלום, אשרב מי שזוכה לראות את אליהו הנביא בחלום. בחלום אשרב. אז הוא זכה לגאולה הנביא? שמו איזה שאלה שואלים המפרשים, הוא זכה לגאולה אליהו הנביא? איזה זכות יש לו? בור ועם הארץ, מתלוצץ, צוחק, לא רוצה ללמוד תורה, הוא בא לו עם תירוצים כאלה, עם כל מיני תירוצים. אתה זוכר אליהו הנביא? אנשים הרבה יותר צדיקים לא זכו לגאולה אליהו הנביא. הלוואי נזכה, בחלום לראות אותו הלוואי. והוא זוכה לכזה דבר? באים המפרשים ואומרים, וסיימנו בזה, צופים יקרים. אומרים יסוד, שהבחור הזה, האיש הזה, אליהו הנביא ידע שהוא איש אמת. הוא ידע למי לפנות, הוא לא סתם בא אליו דווקא אליו. כי כשהוא אמר לו, תגיד לי, לזה לימדו אותך תורה, את זה לימדו אותך לעשות ואת זה לא. מה זה כן וזה לא, זה הגיוני. מה אדם הזה התחיל לעשות? לבכות. הוא מתחיל לבכות וגועה בבכי חזק. הבין אליהו הנביא שהוא איש אמת. מפה ידע לו שהוא איש אמת. גם לפני כן הוא ידע. הוא לא ידע סתם בא אליו. אבל זה הוכיח לו שהוא איש אמת. אדם שמפה אנחנו לומדים שהוא איש אמת כי הוא בוכה. הפה והלב שלו שווים. הוא שמע את התירוץ של אליהו הנביא. הוא בוכה, הוא מבין שהוא טעה. לכן הוא ראוי לגילוי אליהו הנביא. הוא לא עז וגאוותן, הוא לא עז פנים. הוא בכה, הוא הבין שהוא טעה, הוא מודה באמת. לכן אין לו אחד אחד בפה, אחד בלב, הוא אומר, אני שומע את התשובה ישר בכך. הבין שהוא טעה, הבין שהוא ספר את המעשה, לא אמר לו, טוב, בסדר, וצחק והלך. או הבנתי וזה, הוא בוכה, מבין שהאמת אצלו. לכן הוא זכה לגילוי הנביא עוד לפני כן, ידע אליהו הנביא של אדם כזה. אבל זה מה הסיפור מוכיח לנו, למה הוא זכה לגילוי של הנביא. אמן שנזכה כולנו לגילוי של הנביא. הלוואי, ואמן כן רצות שנזכה לזה. ויבוא לנביא והודיע לנו כבר על ביאת משיח צדקנו, שלושה ימים לפני. ונראה את המשיח במהרה בימינו, אמן. תודה רבה צופים היקרים, תודה שהקשבתם, שצפיתם. מי שצפה, גם מי שלא, אני מברך אתכם ברכה, הצלחה, ישועה. תמשיכו להתמיד לתורה, תמשיכו לשמוע התורה. לאהוב את התורה שבעולם, להאמין בו עולם.
עכשיו בזמן אלול זה, זה מאוד מאוד חשוב בעולם קרוב אלינו, זה הזמן הנכון. לכן לפני יום הדין, להתקרב בעולם, לקחת לנו קבלות, לקחת קבלות, חבר'ה, אחרי שיעור הזה, תיקחו קבלות עליכם. שני הלכות, הלכה, כל יום, ציצית, תפילין, ציצית, מי שלא יכול להוציא את החוצה, שים בפנים. לא יראו, זה כמו גופייה. לא יכול ציצית של צמר, שים ציצית מכונה. תעשו, קחו קבלות, לאט לאט תעלו ותתעלו. וגם את כמובן, נדבר גם לנשים. כשאני אומר קבלות, זה דיברתי רק לגברים. גם לנשים, קחו קבלות, כיסוי ראש, צניעות, ברכות. תהיו אותה צנועה. זה הכבוד שלך. לברך, לדבר יפה, לא לשון הרע. לשמוע על הפה, מי שדובר לשון הרע לברוח, להגיד לו, תשמע, לא מדבר, עזוב אותי. קחו על עצמכם קבלות, קבלות. עכשיו זה הזמן הנכון. המי שיתחזק בעולם יושיע אותנו. תודה לכם שצפיתם. אתם בעצמכם חיזקתם אותי. ברוך השם, אני מתחזק מהשיעורים איתכם. ברכה והצלחה לכולם, כל טוב.